לפני שאנשים נפטרים, פתאום אמבולנס, פתאום בית חולים, פתאום פנימית, פתאום טיפול נמרץ, החמרה, מונשם, מורדם ונפטרים. או שיש מחלה, או חדשנות המחלה הידועה. בדרך כלל, רוב האנשים לא נפטרים פתאומית, ככה, דום לב, ככה, ממש חצי דקה ונפטרים. בדרך כלל, רוב האנשים ככה עוברים איזה מחלה של איזה כמה חודשים ואז נפטרים. למה זה קרה? כתוב שעד עד יעקב אבינו, זה לא היה בכלל, זה בכלל לא היה, לא היו מחלות. אנשים היו נפטרים על המקום. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, דף קוף זין עמוד בייס, ככה, אומרת הגמרא ככה, עד יעקב לא יאה וחולשה, לא היה חולשה שלפני המוות. אנשים היו נפטרים ככה. בוא רחמי, ינקב אבינו, ביקש מהקדוש ברוך הוא, רחמים. ואבו חולשה, ונהיה חולשה, שנאמר, ויאמר ליוסף, שיינקב אבינו אומר ליוסף, והנה אביך חולה. זאת אומרת שעד אז היה פתאומים, פתאום בן אדם היה חי, פתאום בשנייה אחת נעלם. לא היה אפשר להיפרד ממנו, שלום אבא, אבא אוהבים אותך, אבא תן ברכה, צוואה אחרונה, כלום.